אם כן, אנחנו היום ממשיכים בסיפור המאבק בין יעקב לעשיו בתחילת פרשת תולדות. וכפי שראינו בשיעור שעבר, הסיפור הזה נחלק לשני חלקים מקבילים. החלק הראשון הוא סיפור הלידה שלהם, שבו עסקנו בהרחבה בשיעור שעבר. החלק השני הוא סיפור הגדילה שלהם. וכפי שראינו, כל אחד מהחלקים הללו גם הוא נחלק לשניים. כלומר, החלק הראשון ראינו קודם כל את ההיריון, ולאחר מכן את הלידה, ובכל אחד מהשלבים האלה יש איזושהי מתיחות, נכון? והתרוצצו הבנים בקרבה, ודו אוחזת בעקב עשיו, החלק הראשון. החלק השני גם הוא כולל שני חלקים, אם יש לכם את הדף מהשיעור שעבר, כן? ומה עם שני החלקים של המחצית השנייה, של הסיפור השני, סיפור הגדילה? תחילה מדובר על מה? בואו נקרא את הפסוקים. פסוק כ"ז, ויגדלו הנערים. אז בזה אנחנו נעסוק היום בחלק השני, וננסה לבחון את הזיקה בין החלק השני לחלק הראשון, כלומר בין סיפור הגדילה לבין סיפור הלידה, ולנסות לחשוב קצת יותר על המשמעות המשותפת לשני הסיפורים הללו, לשני החלקים הללו. ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. ויהב יצחק את עשיו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הלעיתני נא מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לזה לי בכורה? ויאמר יעקב, ישבע לי כיום, וישבע לו. וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. אז אם כן, יש לנו כאן שוב שני חלקים. בחלק הראשון יש לנו את תיאור הגדילה, ומה קורה בו בחלק הזה? מה יש לנו בפסוק כ"ז, כ"ח? המאפיינים, המאפיינים של כל אחד מהבנים. ו... העדפות של ההורים. אז למה זה מופיע כאן? מה? זה על בסיס המאפיינים, לפחות באופן חלקי. כלומר, יש קשר בין המאפיינים לבין העדפות ההוריות, נכון? כי ציד בפיו. אז זה החלק הראשון. החלק השני עובר לאן? לאירוע, למעשה, שקורה, כן, אם החלק הראשון היה תיאור כללי של גדילתם, מהתיאור הכללי אנחנו עוברים עכשיו לאירוע קונקרטי שבו קורה משהו חשוב מאוד. מה קורה בו? הבכורה נמכרת. למה הסיפור הזה מופיע כאן? אז כמובן יש לו חשיבות גדולה מאוד. מה חשיבותו? זה הבסיס לכל מה שיקרה בהמשך הסיפור. לכל המאבק בין יעקב לעשיו, הרי אחרי זה יהיה את הסיפור של הברכה, ויעקב יתחפש לעשיו, ועשיו ירצה להרוג את יעקב. הכל איפה הוא מתחיל? פה, נכון? פה, כי כאן יעקב קונה את הברכה, או את הבכורה, סליחה, מעשיו. אז האירוע מאוד משמעותי, ובכל זאת, בהקשר שלנו, לפני שנדבר על הפרקים הבאים, יש לו חשיבות קונקרטית, והיא קשורה לחלק שלפניו, ולחלקים הקודמים, למחצית הקודמת, וננסה לבחון או להעמיק באירוע החשוב הזה, על רקע החלקים הקודמים של הסיפור. לנסות להבין את משמעותו. טוב, אז בואו נתחיל קודם כל באמת בגדילה, אם דיברנו קודם על המאבק בלידה, נכון? וידו אוחזת בעקב עשיו, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, ראינו שיש כאן מסגרת 40-60, מסגרת שעוסקת בשנותיו של יצחק, וזה מאוד מתאים לחלק הראשון, כי בחלק הראשון הם עדיין, כן, הייתי אומר, בתור בני יצחק, הם מתוארים בתור תולדות יצחק, נכון? לעומת זאת, בחלק השני, איפה יצחק נמצא? נזכר שם, נכון? היה יצחק את עשיו, אבל יצחק לא במוקד. למה יצחק כבר לא במוקד? למה יצחק לא במוקד של המחצית השנייה? הסיפור על יעקב. כלומר, קודם הייתי אומר, הנושא הוא העמדת הילדים של הזוג, יצחק ורבקה, נכון? ויתר יצחק להשם ללוך אשתו כי הקראי, ויתר לו השם ותר רבקה. אז הנושא הוא יצחק ורבקה שרוצים ילדים, שמתפללים, שמעתירים.
ולכן המסגרת היא 40 שנה, 60 שנה של יצחק. החלק השני, זה לא רק ויגדלו הנערים, הפוקוס עובר, המוקד עובר מהילדים של יצחק ורבקה, אל יעקב ועשיו האנשים, שכבר גדלים, שהם כבר אישיות עצמאית, וכל אחד יש לו את המאפיינים שלו, וזה הנושא. בואו נחזור אם כן, לפסקה הראשונה. וכפי שנראה, כמו שראינו בשיעור שעבר, הפרשנויות השונות לסיפור יעקב ועשיו, ממשיכות גם כאן. ראינו את רשי, ראינו את רשבם, כפי שנראה גם כאן, הפרשנויות הללו ממשיכות, המגמות הפרשניות הללו ממשיכות, וראינו בשיעור שעבר, אני מזכיר בקצרה, שלסיפור הזה יש מטען מאוד חזק, מאוד כבד, מדוע? כי יעקב ועשיו זה לא רק יעקב ועשיו, זה לא רק שני אחים, מה הם? לאומים. מה? לאומים. שני לאומים. ומי הם הלאומים האלה? האדומים, ועם ישראל, לאחר מכן, הרומאים, ולאחר מכן, אולי גם הנוצרים, כן. כלומר, יש מטען מאוד חזק, מאוד כבד על הסיפור הזה, מטען היסטורי. וצריך לזכור את זה כשקוראים את המפרשים. כי כשקוראים, כשמדברים על עשיו, זה לא רק עשיו. מי זה עשיו? כל הסיפורים שאנחנו יודעים על עשיו, עשיו הוא אדום, הוא רומא. אז בואו נזכור את זה ובואו נתחיל. כמובן, בפסקה הזאת זה קריטי, כי כאן יש לנו אפיון שלהם. זה חשוב מאוד. אז אני חוזר לפסוקים המאפיינים אותם, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע הציד, איש שדה, ויעקב אשתם יושב עונים. זה האפיון הראשון. וכבר כאן צריך לשים לב, שיש לנו פער מעניין בין עשיו לבין יעקב. פער, כמובן, לא בתכונות, ברור שיש הבדל, אבל יש פער גם בתיאור שלהם. נכון? מה נאמר על עשיו? או כיצד מתואר עשיו? באמצעות מה? באמצעות מה מאפיינים את עשיו? מעשיו, משלח ידו. לעומת זאת יעקב במה הוא מאופיין? שני דברים. גם משלח ידו, לכאורה, עוד מעט נדבר יושב אוהלים, וגם? מה? תם. איש תם, שזה כינוי מאוד מעניין שצריך להבין את משמעותו. אוקיי, אז מה בדיוק קורה פה, וכאן אני רוצה רגע לקרוא יחד איתכם באמת את המפרשים השונים, את ההצעות השונות של המפרשים, איך להבין את מה שקורה כאן, מה היחס בין שני הצדדים הללו. רשי למשל, לא נקרא את רשי, בהמשך למה שראינו בשיעור שעבר, ויגדלו הנערים ויעשיו, כל זמן שהיו קטנים, לא היו ניכרים במעשיהם, ואין אדם מדקדק בהמת טבעם. מה זאת אומרת? ילדים, לא. כלומר, מה מפריע לרשי בשאלה? בפסוק? איזה שאלה הוא שואל כאן? מה זה ויגדלו הנערים ועשיו איש יודע הציד? מה, לפני זה לא? עכשיו, לכאורה שאלה, מה זאת אומרת לפני זה לא? לפני זה לא היה לו עדיין מקצוע, נכון? שימו לב, אבל האפיון כאן הוא לא רק אפיון של מקצוע, הוא גם אפיון של אישיות, דפוס אישיות. מה, לא ידעת קודם? התשובה היא לא. כשהוא קטן, בסדר, אז ילדים עושים כאלה דברים, כאלה דברים, אתה לא יכול ממש להסיק מסקנות על מי הם. כיוון שנעשו בני 13, זה פרש לבתי מדרשות, וזה פרש לעבודה זרה. כן? כלומר, אז קודם כל רשי אומר כאן אמירה מאוד חשובה על הנושא של ויגדלו. רק כשהם גדלים, המאפיינים שלהם הם נהיים מאוד בולטים, ואפשר להרגיש בהם בצורה טובה. אבל רשי מוסיף עוד משהו. מה עושה, מה אומר רשי כאשר הם גדלים? מה קורה? זה הולך לעבודה זרה, וזה לבתי מדרשות. על מה מבוסס הפירוש הזה? בבטן. זה רוצה לצאת לפה, זה רוצה לצאת לפה, וזה כמובן מבוסס על ההנחה שיעקב ועשיו זה לא רק שני האנשים, אלא גם שני הפכים מוחלטים מהבטן, ושני ייצוגים מובהקים של העם שיצא מהם. עם ישראל והרומאים, או אדומים, לא משנה כרגע. עובדי לילים. אז רשי לשיטתו, בעקבות המדרש, ממשיך כאן את העניין הזה, ואני רוצה להמשיך הלאה לפירוש שלו למאפיינים. יודע צייד, מה זה צייד? אומר רשי, לצוד ולרמות את אביו בפיו. ושאלו, אבא, איך מעשרים את המלח ואת התבן? כזבו אביו שהוא מדקדק במצוות. מאיפה רשי למד את זה? שיודע צייד, לכאורה יודע צייד על פי הפשט, מה זה? צייד. רגע, או, אז... שים לב, יש כנראה דיוק כאן במילים, לצוד לרמות את אביו בפיו, אז צייד בפיו של מי? אומר רשי בהמשך, והיה בתסחק את עשיו כי צייד בפיו?
הוא מדרשו בפיו של עשיו שהצד אותו מרמאו. אז לפי הפירוש הזה, אגב, רשי אומר לנו, זה מדרש, זה לא פשט. ובכל זאת רשי בהתחלה מביא את זה כפירוש ראשון. למה? מה הוא רוצה להגיד בזה? מה מאפיין את עשיו? רמאות. אבל מאיפה הגיע רשי לפירוש הזה שמדובר על רמאות? או, בעצם יש לנו כאן, אם נעשה רגע, יעקב, עשיו, יעקב, על עשיו כתוב, איש יודע צייד, איש שדה. ויעקב, איש תם. עכשיו, איש שדה זה מקצוע. איש יודע צייד זה מקצוע. יושב עלים זה מקצוע. איש תם זה לא מקצוע. ולכן מה רשי מסביר? גם יודע צייד זה לא מקצוע. מה זה יודע צייד? זה מקביל לתם. מה זה יודע צייד? לפי זה? רמאי. ואז מה זה מסביר לנו גם? מה הניגוד שלו? איש תם. מה זה איש תם אומר רשי? אינו בקיא בכל אלה, כליבו כן פיו. מי שאינו חריף לרמות קרוי תם. מעניין. ואז יוצא שיש לנו כאן ניגוד מוחלט בין איש תם לבין איש יודע צייד. אז שימו לב, אני רוצה שתשימו לב לכך שלפעמים פירוש שנראה לנו פירוש לא פשט, הוא לא סתם נחת מאיפשהו, יש כאן היגיון פנימי פרשני. רשי שם לב לזה שיש כאן פער בין התיאורים של יעקב ועשיו, ולכן הוא אומר, לא, צריך להגיד, כמו שזה אשתם, אפיון של אישיותו, כך גם זה יודע צייד זה אפיון, וזה כמובן מתחבר לעוד דבר, ויהב את יצחק את עשיו, למה? כי צייד בפיו. מה מסביר רשי, למה הוא אוהב את עשיו? כי הוא מרמה אותו. כלומר, האם באמת הוא היה צריך לאהוב את עשיו? לא, למה הוא אוהב אותו? כי הוא, הוא מרמה אותו, הוא עושה, משחק אותה צדיק. ויצחק מאמין לו. אז לכן הוא אוהב אותו. מכלל זה מה נשמע? שאילו היה יודע מי הוא עשיו, הוא לא היה אוהב אותו. אז כך פתרנו עוד בעיה. איך יכול להיות שיצחק אוהב את עשיו? הרי ברור לנו מי הצדיק ומי הרשע. מי הוא הצדיק? מי הוא ישתם? יעקב. מי הוא הרשע? אז איך יכול להיות שיצחק אוהב את יעקב, את עשיו? מה התשובה? כי הוא מרמה אותו. ואז הכל מתחבר כאן לתמונה מאוד חדה וברורה של טוב ורע, של רמאי ותם, של אהוב ומי שלא אמורים לאהוב אותו, של, כן, צדיק ורשע. הוא לא יודע שהוא רשע, הוא לא אוהב אותו, זה הבן שלו. כן. לא אוהב אותו? לא, אני לא יודע אם אוהב, תראה, צריך להגיד, אוהב כאן זה לא... זה מעדיף, כמו למשל, כי תהיינה לי שתי נשים, באחת אהובה ואחת צנועה. מה זה אחת אהובה ואחת צנועה? זה אומר שהוא חייב, למה הוא לא יכול לאהוב אחת ואת השנייה פחות? מה זה צנועה? חייב לשנוא אותה? וירא השם כי שנואה לאה. מה, יעקב שונא את לאה? שנואה זה יחסי. ביחס לאהובה, היא פחות אהובה. לצורך העניין היא שנואה, כן? גם כאן. ויהב יצחק את עשיו כצעד בפיו, הכוונה הוא מעדיף אותו. ורבקה אוהבת את יעקב, מעדיפה אותו. כלומר, יש כאן איזשהו אימות על השאלה איזה בן להעדיף. למה יצחק מעדיף את עשיו? התשובה היא לפי זה. כי הוא רימה אותו. אבל אם הוא יודע באמת את אופיו, בוודאי לא אוהב אותו. אז הכל כאן מתחבר לתמונה אחת, שרשי מסרטט לנו כבר מתחילת הפירוש, שאומר לנו, יש לנו כאן הבחנה מהבטן, בין רשע לצדיק, בין טוב לרע, בין מי שצריך לזכות בברכה לבין מי שלא. וזה הבחנה בין עשיו לבין יעקב. כן. כן. לא מה? אז כנראה, הוא, גם יצחק כנראה הוא קצת תם. הוא הצליח לרמות אותו, צריך לזכור שהוא גם עיוור בהמשך, אבל כן, מצליחים לרמות אותו. אגב, אנחנו רואים שיעקב מצליח לרמות אותו. אתה צודק, זאת שאלה, אבל מה לעשות? אומר, לפעמים אנשים מצליחים לרמות. אתה לא מכיר הורים ש... אגב, יש המון סיפורים על הורים שדווקא בגלל קרבתם לילדים שלהם, הם לא מסוגלים לראות את הבעייתיות שבהם. כמו שאנשים מסביב רואים. יש להם גם, ברור שבאופן טבעי גם יש לך איזושהי הטייה מסוימת ביחס לבן שלך, נכון? אז בסדר, אז הוא עובד, אז אתה עובד עליך, הוא מרמה אותך, אתה מעדיף להאמין לו מאשר לו. טוב. על כל פנים, אני רציתי להביא את רשי כדי שתראו קודם כל, כיוון שאנחנו כאן, אני רק עוד שנייה נענה על השאלות, כיוון שאנחנו עדיין בשיעורים הראשונים, אני רוצה שתראו ותחושו קצת את הכלים הפרשניים, את השיקולים הפרשניים, גם אם לא נקבל אותם בסוף כפשוטו של מקרא, אבל זה לא סתם איזה מדרש, אתה אומר, מדרש. לא, יש כאן עומק, יש כאן מגמה, יש כאן דיוק, יש כאן הבנה של בעיות בפשט וניסיון להתמודד איתם. אפשר להגיד,
זה פשט וזה פחות, אבל אני רוצה שנבין את ההתמודדות ונבין גם את התפיסה הרחבה שמאחורי זה. זה לא סתם פרשנות נקודתית, זה חלק מתפיסה יותר רחבה של מה קורה בסיפור. אז זה גישה אחת, כן. אני לא מבין, אם אתה לא רצתה שאני יודע שעשה ברומא, מה הבן לכתוב את זה? שמה? ברומא, אתה למה לכתוב כציד בפיו? שאלה, שאלה, אבל לפעמים התורה משתמשת בביטויים עמומים יותר. כלומר, מה? אז אתה אומר שזה צייד, זה צייד כפשוטו. הוא גם צייד כפשוטו, אבל כנראה שתמשוך בזה, אולי גם כדי למשור. אז אולי יש כאן שתי משמעויות, אבל אני מסכים שזה לא הפירוש הפשוט של צייד בפיו. אגב, לא רק אני אומר, גם רשי אומר את זה. נראה את זה בהמשך. אבל איך אתה מסתדר אחרי זה עם זה שגדקה אומרת ליעקב להכינו? לא, אז ברור שיש גם את הפשט הזה. רשי אומר כך, בפיו, כתרגומו, בפיו של יצחק. מה אומר התרגום? אורחים יצחק ית עשיו, הרי מצידי הווה אכיל. זאת אומרת, כי צייד בפיו של מי? של יצחק. זה הפשט אומר, הוא מדרשו בפיו של עשיו. אז רשי מבחין כאן, גם הוא בין פשט לבין רש. על כל פנים, רשי בכל זאת מנסה לאפיין את הניגוד הזה כניגוד כותבי בין טוב לרע, בין רשע לבין צדיק. לא יודע אם רשעים צדיק, אני חושב, אני לא יודע אם תמיד רשי, אבל אני חושב שבפרשה הזאת יותר, ונראה את זה גם בהמשך יותר מהרבה מקומות, רשי מתאמץ בעקבות חז"ל להוציא את עשיו רשע גדול. ושוב אני אומר, לדעתי הסיבה לזה, תראו את זה לאורך כל הפרשה, אגב, ומצד שני את יעקב, לזכות אותו לגמרי, גם כשהמעשים הם לא לגמרי טוב, פשוטים. לדעתי הסיבה היא, בין השאר, כי יש כאן מטען. ואתם יודעים מה, אני אקדיש, כיוון שלא רציתי להיכנס לזה יותר מדי, אבל אני אקדיש אולי שיעור לנושא הזה של ההקשר ההיסטורי של הדיון ביעקב ועשיו. זה לא סתם דיון מופשט במה שקרה אי אז בימי אברהם, יצחק ויעקב. יש לו הקשר מאוד מאוד אקטואלי בימי רשי, אבל זה נושא שאני לא אכנס אליו כרגע. על כל פנים, אני רוצה בינתיים לעסוק בפרשנות, לא בספקולציות ההיסטוריות. טוב, עד כאן פירוש רשי. האם אפשר לפרש אחרת את הפסוקים הללו? כן, בואו נראה איך אפשר לפרש את הניגוד הזה. כן? מה? לא שומע. אז באמת, עשיו מאופיין על ידי עיסוקיו, איש יודע צייד, איש שדה. כלומר, איש יודע צייד, זהו מקצועו, זה, ומה זה איש שדה? הוא יוצא לשדה, ומה הוא עושה בשדה? צד. כן. זה נכון, ואני חושב שחשוב לתורה כאן לשים את המילה שדה. עוד מעט נראה אולי למה. טוב, עוד שנייה נגיע לזה, בסדר? שנייה, נחזור, המילה שדה היא מילה קריטית כאן. איש יודע צייד, איש שדה. כלומר, איש שמתפרנס, נאמר ככה, בסדר? הוא מתפרנס מצייד, והמרחב שבו הוא חי ופועל, איפה הוא? השדה. מה זה השדה אגב? החוץ. האזור הלא מיושב נקרא לו, בסדר? ואילו יעקב, על פי הפשט, איש תם, יושב אוהלים. אז נתחיל גם מיושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? רשי אומר, אוהלו של שם ושל עבר. דהיינו, מה הוא עושה? לומד תורה, כי יעקב הוא צדיק. ומה עושים צדיקים? לומדים תורה. יושב אוהלים, הכוונה לומד תורה. אבל על פי הפשט, הביטוי יושב אוהלים, כבר רשב"ם אומר לנו, יושב אוהלים, מה זה יושב אוהלים? רואה צאן אביו. איך יודע הרשב"ם שזו הכוונה? מהתנ"ך עצמו. כמו שפירשתי אצל יושב אוהל ומקנה. על מי נאמר יושב אוהל ומקנה? איפה נאמר? איפה נאמר? נכון, אז נכון, נכון. כלומר, בראשית פרק ד' כתוב כך, ותלד עדה את יבל, הוא היה יושב, אבי יושב אוהל ומקנה. כלומר, הוא אבי, נקרא לתרבות של רועי הצאן, בסדר? מה? זה לא חקלאים, כי זה רועי צאן. הוא לא עוסק בשדה במובן של, הוא לא חורש וזורע, אלא רועי צאן. זה יושב אוהל ומקנה, מקנה זה צאן. אז יעקב הוא רועי צאן, הוא איש, כן. איש תם. וזה הבדל מעניין. יעקב אם כן, בניגוד, ואם אני קורא עכשיו אם כן את זה כפשוטו, יושב אוהלים זה כנגד איש שדה. הוא בשדה והוא באוהל. הוא בחוץ והוא... לא, אבל פנים...
הדגש הוא שהוא יושב באוהל. מתואר כאן, אז ברור שיושב אוהלים פירושו שהוא נמצא עם הרועה צאן, נמצא בחוץ, אבל הדגש הוא פנים מול חוץ, זה הניגוד שיש לנו כאן. זה גם יכול להיות כאילו אוהל כמו אברהם אבינו ושדה כמו יצחק. למה אוהל כמו, אתה אומר שהוא נוטה את האוהל? אוקיי, עוד שנייה נאמר משהו על השדה. לעומת זאת איש הדעת, איש טעם, זה ניגוד. זה לא ניגוד, סליחה, זה עולמות שונים. ואני רוצה לומר שיעקב בניגוד לעשיו באמת יש כאן הבדל. מה ההבדל? עשיו מאופיין רק על פי מקצועו, ואילו יעקב מאופיין גם על פי אישיותו. מה אישיותו של עשיו לפי זה? לא, לא שאין לו, לא כתוב. זה לא הנושא. אז זה ההבדל בין התיאורים הללו של עשיו ושל יעקב. אוקיי, כן. איש זה בעצם האישיות, ויושב אוהלים זה מקצוע. כן, איש טעם זה אישיות, ומקצוע הוא יושב אוהלים, מזה הוא מתפרנס. כן. יעקב, יש חוץ? לא, אני אומר, יושב, רועה צאן כאן זה מקצוע, אבל התיאור כאן יושב אוהלים זה תיאור של רועה צאן. רועה צאן בדרך כלל הולכים לאיזשהו מקום, נותנים את האוהל ומסתובבים עם הצאן, אבל בסוף יש להם איזשהו מוקד. לעומת זאת, איש צייד, מה הוא עושה בהגדרה? הולך לחוץ, הולך למקומות הלא מיושבים, מתרחק, מקומות שמחוץ ליישוב, צד חיות ומביא אותם, כן? זה ה... לא, לא צד חיות בית, כן? אוקיי. שמה? או, רגע, שנייה, עכשיו אני רוצה להמשיך הלאה. ויגדלו נערים ועשיו איש יודע, צד איש שדה, יעקב איש שדה, אבל אם ויהאב יצחק את עשיו, כי צייד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. מה זאת אומרת? יצחק אוהב את עשיו, שימו לב, עוד הבדל מעניין. והיה בצרה את עשיו, למה? כי צייד בפיו. ורבקה, מה ההבדל? שוב, שימו לב, ההבדל המעניין. יש לנו כאן ניגוד. לא רק כתוב והיה, אין כאן, מה ככה, יש כאן שבירה של ההקבלה. הייתי מצפה שיהיה כתוב והיה בצחק את עשיו, כי צייד בפיו ורבקה אוהבת את יעקב, כי הוא ישתם, אבל זה לא מה שכתוב. ויהב יצחק את עשיו, כי צייד בפיו. רבקה אוהבת את יעקב, למה? למה לא כתוב? למה לא כתוב? אפשרות אחת, כי היא יודעת כבר. היא אוהבת אותו כי היא יודעת שזה הבן הנבחר. אפשרות אחת. האם יש עוד אפשרות? כי עשיו מתוודא במעשים שלו, למה את... כי הוא ישתם. כלומר, אני חושב, אני רוצה להציע ש... במילים אחרות, האהבה של יצחק לעשיו לפי זה היא אהבה שכביכול תלויה בדבר. באיזה דבר? במעשים שלו, בציד. כי ציד בפיו. כאילו יש כאן אמירה שבאיזשהו מובן, האהבה של יצחק לעשיו היא בגלל הנתינה של עשיו ליצחק. אבל רבקה אוהבת את יעקב, למה? לא צריך. אז או בגלל שיודעת מראש, וזה חוזר לסיפור הקודם, או בגלל ש... כי הוא ישתם, לא צריך להגיד, הוא ישתם, ברור שאני אוהב אותו. יש בו איכויות, לא צריך מעשה שהוא יעשה, היא אוהבת אותו כפי שהוא, בגלל מישהו, בגלל האישיות שלו, כן. או מעדיפה אותו, שהוא אוהבת, הכוונה מעדיפה, לפי הפירוש הזה, כן. למה אפשר? אתה לא יכול, אתה בסוף מהראשון, אולי זה... אתה אוהב את עשיו, אז אני צריך שוויון פה. כן, אבל עדיין צריך איזשהו, כלומר, למען כנימו. טוב, על כל פנים, אגב, לגבי הנושא של טעם, יש לנו עוד אדם שנאמר עליו שהוא טעם, בתנך, מי שזוכר? חידון? מי? לא. נוח, איש צדיק תמים, זה קרוב, אבל זה אותו דבר. על מי נאמר שהוא תם? קדימה, אין כאן איזה... מי אומר איוב? יפה. מה נאמר לי איוב? תם וישר, יראה אלוהים ושר מרע. כן, תם וישר. אז תם ברור שזה אפיון מוסרי, נכון? טוב. למה יצחק, באיזה קטע יצחק אוהב, באהבה שתויה בדבר, בצייד, זה ממש מוזר ל... אתה צודק. אתה צודק, אני רוצה לתקן את הרושם הזה, אתה יודע מה, כיוון שאמרת את זה. אני לא רוצה לצייר את יצחק כמי שאוהב את עשיו, בגלל שהוא מביא לו, זה יותר עמוק מזה, אבל כשנגיע לפרק כ"ז, זה הסיפור שהוא מביא לו צייד, אני אעמיק בזה, אני כבר רק רוצה לומר, כדי חלילה לא להוציא לעז על יצחק, זה לא שהוא אוהב אותו בגלל שהוא מביא לו אוכל. זה הרבה מעבר לזה. הוא מביא לו אוכל, כלומר הוא דואג לו. עושה כיבוד הורים. מטעמים כאשר אהב. הוא יודע בדיוק את מה שאבא שלו אוהב, והוא מביא לו. כלומר, יש כאן באמת, לא סתם אהבה שהיא תלויה בדבר, זה אהבה שקשורה
לנתינה, לכיבוד ההורים, לרגישות של יצחק, של עשיו לאביו. לכן אני רוצה חלילה שלא ישתמע מדבריי. אבל עדיין זה קשור למה שהוא עושה, ולא למה ש... לאישיותו, כן, למשהו. אוקיי, עד כאן אם כן, שלב ראשון, כן. כן. גם אם עשיו דואג, זה גם מראה על האופי של משהו. ושתיים, זה גם מוציא טובה על עשיו וגם מוציא רע על יעקב. למה? יעקב ישתם, אבל... לא אמרתי שהוא לא דואג, אבל זה לא התחום שלו. הוא לא, זה לא, הוא לא היה חזק בלהכין סטייקים. זה לא התחום המרכזי שלו, כן? אחרי זה יצטרך ללמוד, אז הוא ילמד, אבל זה המקצוע של עשיו, היה צייד, אז הוא עושה, יודע להכין בשר טוב. אז אני, לא, ברור שזה רובד פנימי, אנחנו נראה את זה מההמשך. אבל אני אומר, זו הסיבה שיש ביניהם קשר עמוק. כלומר, נותן את ה... הוא מבטא את אהבתו באמצעות האוכל שהוא מכין. אבל אני רוצה בכוונה להשאיר את זה ככה, עוד נעמיק בזה כשנגיע לפרק אבזיין. טוב, אנחנו צריכים עוד להגיע לחלק השני, אז בואו נזדרז. וזה החלק העיקרי. ויגדלו הנערים, סליחה, ויזד יעקב נזיר. כמובן, עוד הערה שצריך לזכור. האמירה הזאת של ויהב יצחק את עשיו קיצה את בפי וירקה ואת את יעקב, יש לה חשיבות גדולה מאוד. למה יש לה חשיבות? מה החשיבות שלה? סיפור בהמשך. כי השאלה במי כל אחד בוחר, יש השלכה לשאלה מי יקבל את הברכה. אם יצחק אוהב את עשיו, עשיו יקבל. אם רבקה אוהבת את יעקב, תדאג לזה שיעקב יקבל. אז יש לנו כאן שוב התרמה, וכל הסיפור הזה הוא בעצם התרמה לסיפור של הגדול בפרק ו' על לקיחת הברכות, אבל נשאיר את זה בצד. בינתיים אני רק רוצה לחבר את הדברים. וכאן מגיע הסיפור המרכזי. ויזד יעקב נזיד. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. איך פותח הסיפורים כאן? דיברנו על אוכל, נכון? ויסד יעקב נזיד. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מעניין. על מה מתבסס הפתיח הזה של הסיפור? מאיפה זה מגיע? סתם יום אחד הוא בישל, מאיפה זה הגיע? האם זה מקרי? האם זה מקרי שיעקב מכין נזיד ועשיו בא מן השדה והוא עייף? אז זה מדרש, עזוב שנייה את המדרש. אני רואה את מה שכתוב כאן כרגע. מה הסיפור הזה, ומכאן מתפתח האירוע ביניהם. אני רוצה רגע להתמקד בויזד יעקב נזיד הזה ויעקב ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. האם יש חשיבות להצגה הזאת של הרקע לסיפור? בואו נשאל רגע, האם יש קשר בין הפסוק הזה לפסוקים הקודמים, לאירועים הקודמים שראינו? תיאורים הקודמים. יש קשר. איפה אתם רואים קשר? ויבוא עשיו מן השדה. כלומר, עשיו חוזר מהעבודה, מהשדה. ויעקב? דיברנו על פנים וחוץ? עשיו בא מן השדה, בא הכוונה, מה זה בא הכוונה? חוזר, נכנס, לצאת ולבוא. הוא יצא, ועכשיו הוא בא, תהיה לי הוא נכנס. והוא עייף. אגב, מה זה עייף? שוב צריך לדייק במילים. מותש. מותש. אז אם הוא מותש, מה יעשה? אז זה לא מה שהוא עושה, מה הוא אומר? על איתן אינה מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. אם אתה עייף, תלך לישון, מה זה? תן לי לאכול, אני עייף. התשובה היא שהמילה עייף יש לה משמעות נוספת. לא רק tired, אלא גם... גם אקזוט, גם רעב. למשל, דוגמה, מים קרים? כן? נפש עייפה הכוונה נפש שהיא צמאה למים. עייף הכוונה מיובש, מותש, אבל לא במובן רק של עייפות, במובן של... כן. אז כמובן זה קשור לזה שהוא גם עייף פיזית, אבל זה קשור לזה שהוא גם מיובש, הוא צריך לאכול, הוא היה יום שלם בשדה, הוא חוזר הביתה, גמור, גמור פיזית, אבל גם רעב, מותש, עייף, צמא. ויבוא עשיו מן השדה, חוץ ופנים, יעקב, בפנים עשיו בחוץ. יעקב מזיד, נזיד אגב. שימו לב לפועל המעניין הזה, ויזד יעקב נזיד. מה זה ויזד? לשון בישול. אבל זה מעניין, המילה ויזד יש אולי... עוד נחזור לזה, כן. מזיד, זדון. טוב, עוד נחזור לזה. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף.
ויאמר עשיו אל יעקב, הלעיתני נא מן האדום האדום הזה כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. מה אומר יעקב עשיו ליעקב? לא תאכיל אותי, אני רוצה שתשימו לב למילים. הלעיתני, רש"י אומר, אפתח פי ושפוך הרבה לתוכו, כמו ששנינו, אין עושים את הגמל, אבל מלעיתין אותו. כלומר, איך עשיו מתנסח, נאמר? באופן קצת ברברי, כן? קצת רעבתני. איפה עוד רואים את זה שהוא קצת ברברי, נאמר? לא, זה... האדום, מה זה האדום, האדום הזה? יש לו שם? יש לו שם, תגיד הנזיד. מה זה אדום? תן לי מה, תלעית, שפוך מהאדום, מה בישלת שם? תן, כן? כלומר, יש כאן, אני חושב, הדיוק הזה הוא חשוב. כלומר, התורה מציגה כאן את עשיו כמישהו שהוא מגיע באמת בצורה מאוד רעבתנית. עכשיו, בסדר, הוא מגיע מהשדה, טבעי. הוא לא, זה לא, אגב, זה לא דבר רע כל כך, אבל זה מאפיין משהו. שוב, אגב, אם נשווה לרש"י, מה רש"י אומר? עייף, למה עייף? ברציחה, הוא עשה דברים חטאים גדולים, אבל לפי הפשט הוא לא רשע, הוא פשוט אדם קצת גס רוח נקרא לזה, רעבתן. טוב, ויעקב מה עושה בינתיים בזמן הזה? יושב בבית, מבשל. אז זה עוד אפיון מעניין. הפנים והחוץ הזה מסתבר שזה לא רק בית ושדה או משלח יד, זה גם אולי אפיון מסוים של אישיות, וכאן היא מגיעה לשלב הבא. על כן קרא שמו אדום. מעניין. למה זה מעניין? כי זה מחזיר אותנו למחצית הראשונה. תסתכלו רגע בדף שלכם. איפה עוד מצאנו את השם הזה אדום? אדמוני. רגע, אז למה קוראים לעשיו אדום? אם היינו מסתכלים על החלק הראשון של הסיפור, היינו אומרים... כי הוא נולד אדמוני. אבל אם אני מסתכל על החלק השני, למה? כי הוא אמר אדום אדום. אז למה קוראים לו? שאלה, אדום. שתי סיבות. עוד נחזור לשתי הסיבות האלה בהמשך. בואו נמשיך הלאה. כן, שאלה. אולי לומר שמה שמייחד אדום, זה מה שמייחד אותו גם במעשים וגם במראה. זאת אומרת, לגמרי, לא רק במראה, רק במעשה, לגמרי, כל מישהו. יכול להיות, אבל אתה צודק, אבל אני רוצה עוד מעט לחדד שהוא נקרא על שם, דווקא על שם זה, אבל עוד נחזור לזה. אוקיי. גם אמרנו שהוא נקרא אדום בגלל השיער. לא אמרנו, אבל אמרנו שהוא אדמוני. אז אם הייתי אומר שקוראים לו... מה? בחלק הראשון כתוב, היצא הראשון אדמוני. ויקראו שמו. אגב, איך קוראים לו שם אז? זה מוזר. והיצא הראשון אדמוני, ויקראו שמו. היינו מצפים שיקראו שמו אדום, אבל קוראים לו עשיו. וכאן הוא אומר אדום אדום, ולכן קוראים לו אדום. יש כאן משהו מתח מעניין בשאלה הזאת של השם, ועוד מעט נחזור אליו. זו נקודה מאוד חשובה בסיפור. אבל בואו נמשיך הלאה בינתיים. ויאמר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. רוצה? אין בעיה. אבל יש מחיר. מה המחיר? בכורה. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? מה אפשר ללמוד מכאן על יעקב ועל עשיו בסיפור הזה? אז קודם כל, בואו נתחיל גם מעשיו. מה עשיו אומר? מה זה הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? הוא מסתכל על הקהל, כלומר, אני עוד מעט עומד למות, למות הכוונה, בשני מובנים אפשר לקרוא את זה, אפשרות אחת, אני עוד שנייה מת אם אני לא אוכל, אפשרות שנייה, מה? מי יודע מה יקרה לי בחורה, אתה מדבר איתי על עתיד הרחוק, אני לא יודע מה יקרה איתי מחר, מי יודע מה יקרה איתי מחר, אולי אני אמות. למה זה לי, מה, כלומר, זו אמירה חריפה, מה היא בעצם, לפי הקריאה הזאת, מה היא בעצם אומרת? אני מעדיף לחשוב על ה... כאן ועכשיו, ולא על העתיד. ויאמר יעקב, ישב עלי, יעקב אומר, רגע, רגע, אז בואו, אני רוצה רגע שתישבע. למה יעקב רוצה להשביע אותו? כי יעקב חושב על... על העתיד. וישבע לו וימכור את בכורתו אל יעקב. ואם חשבתם שזה סתם היה מכירה, ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים. אגב, למה הוא נותן לו לחם? אתה אומר, נותן לו גם לחם. טוב, אולי כי הלחם תמיד על חשבון הבית, אני לא יודע. גם יכול להיות, הייתם פעם במסעדה. על כל פנים, יעקב נותן לו ברוחב לב, לחם וזיד עדשים, ויוכל, ושימו לב לתיאור הזה, ויוכל וישת ויקום וילך, ויהי וזה שם את הבכורה.
למה יש לנו את הרצף הזה של הפעלים, מה הוא מלמד אותנו, מה אפשר ללמוד ממנו על הלך רוחו של עשיו בסיפור הזה? הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד, נאמר, מהיר ועצמני, כן? מאוד אימפולסיבי נקרא לזה, בלי לחשוב יותר מדי, בלי לערער, ולא רק זה, אלא מבזה את הבכורה. עכשיו, ביזוי הבכורה זה לא רק ביזוי של הבכורה, זה בעצם נובע ממה שיותר עמוק. ממה זה נובע? מזה שהוא לא חושב על מה? אז זה אפיינו של עשיו. לאור זה, איך הייתי מאפיין את יעקב בסיפור הזה? מה? הוא חושב על העתיד, איפה אתם רואים את זה? הוא רואה את הנולד, איפה רואים את זה? קודם כל, הוא משביע אותו. הוא מוכן למכור את הנזיד. עכשיו, עבור הבכורה העתידית, כלומר, הוא מוכר משהו שהוא בעל ערך עכשיו בשביל ערך עתידי, שמי יודע מה יהיה איתו. וזה עוד סיפור. וזה מתחבר למה שראינו קודם. כי כשעשיו מגיע מן השדה, הוא לא חושב על, כלומר, הוא לא מתכנן מה יקרה לו כשהוא יחזור, יהיה, לא יהיה. יעקב כאילו הכל מחושב מראש, הוא הרבה יותר מיושב. זה לא סתם שהוא בפנים, הוא מיושב, הוא מתכנן את עתידו, הוא חושב צעד אחד קדימה. עשיו מגיע, הכל אימפולסיבי, הוא אומר, אני תן לי, אני מת מרעב, תן לי לאכול. רגע, מה, למה לא הכנת, למה חשבת מראש? שוב, אני רוצה לחדד, זה לא שעשיו הוא רשע ויעקב הוא צדיק בסיפור הזה, על פי פשוטו, אלא שעשיו הוא מי שעובד באופן אימפולסיבי, לא חושב לטווח ארוך, חושב, מעדיף למשכן את העתיד עבור הכאן ועכשיו, ואילו יעקב, הפוך. הוא קודם כל חושב צעד אחד קדימה, מוכן לוותר על הכאן ועכשיו תמורת משהו עתידי, חושב על ההשלכות העתידיות, משביע. צריך להגיד שהמעשה של יעקב, אפשר לומר, הוא גם לא מעשה כל כך, איך נגיד? כן. יש בו טעם לפגם. למה יש בו טעם לפגם? על פי פשוטו, למה יש בו טעם לפגם? כי אתה מנצל את החולשה של עשיו, בשביל לקנות, עכשיו בסדר, עשיו מבזה את הבכורה, צריך להגיד, עשיו באמת מבזה, והוא לא עושה את זה באופן חד פעמי, אתה רואה שהוא ממשיך, ויוכל ויש, אגב, צריך להגיד, ויקום וילך, והוא לא אומר, אוי, מה עשיתי, אחרי שהוא פתאום סבא אומר, איזה שטות עשיתי, באמת, הוא מבזה את הבכורה. ועדיין, אז מהבחינה הזאת זה בסדר, זה תקין, אבל עדיין יש כאן טעם לפגם שיעקב מנצל את, ונחזור לזה אולי בהמשך. עכשיו אני רוצה, רגע, כן. זאת שאלה שעוד נדבר עליה. זאת שאלה שנדבר עליה, אבל בינתיים בשלב זה עשיו ויתר. כן. כאילו, זה רע מעשה, לא חלק חכם של יעקב. למה? על פי הפשט, איזה ערך של בחורה? מה זאת אומרת? זו בחורה. בחורה זה העתיד, עוד מעט נראה. לא, זה לא יודע. מי השתת על זה? מה זאת אומרת? בעיניי כבר עכשיו את התורה, איך יודע את זה? זה שלבחור... לא, זה שלבחור יש מעמד מיוחד, זה לא אנחנו המצאנו. אבל זה לא באמת בחור. זה שאלה נהיה רטוב בחור בסדר. אז הוא כאילו קונה... אתה שואל שאלה מעניינת. לא יודע אם זה מה שאתה מתכוון, שאלה משפטית, כאילו, האם אפשר בכלל למכור את הבא... אני אומר כאילו, מי ידע שיהיה כהנים ולווים? לא, לא, לא כהנים ולווים. השאלה של מי יזכה מהאבא, זו שנייה, את העתיד של עם ישראל. מי יזכה בהמשכיות נקרא לה? למה יצחק לא שינה כלום? יצחק לא היה אח, אבל לא היה אח ליצחק, היה לו תשמע. אבל לא היה, אני אומר, לא... לא, אבל ישמעאל לא היה... בן הגבירה, הוא היה משהו אחר. זו פעם ראשונה שיש לנו אירוע של תאומים. אבל שוב, הנושא הזה של בחור וצעיר, קודם כל נושא מרכזי מאז ומעולם, לא רק בעם ישראל. שנית, אתה רואה את זה, שזה מתחילת התורה רואים את הרעיון הזה, את המתח. זה מתח שהוא מתח מאוד עמוק ואוניברסלי, לאו דווקא יהודי. זה קיים. אבל אני רוצה ללכת עוד צעד אחד קדימה. אז אם כן, אפיינו אותם וראינו את ההבדלים ביניהם, גם ברמה האישיותית, גם ברמה של המשלח יד, וראינו שבעצם, הייתי אומר, כל מה שקורה כאן, הוא בעצם פרומו או בסיס או תשתית למחירת הבכורה. במילים אחרות, סיפור מחירת הבכורה הוא לא סתם איזה אירוע נקודתי שבו יעקב מצליח לנצל איזה פרצה כדי לקנות, אלא הוא תוצאה ישירה
של האפיון הכפול הזה, של יעקב מצד אחד ועשיו מצד שני, של החוץ ופנים, של מי שדואג לעתיד ומי שלא. ולכן הייתי אומר, שבמידה מסוימת ראוי היה יעקב לקבל את הברכה. למה? את הבכורה. למה? למה? כי הוא חשוב, הוא חושב עליה ברצינות, הוא לוקח אותה ברצינות, הוא מעריך אותה, בניגוד לסף שמבזה אותה. ולכן זה מתאים. אבל, המעשה הוא מעשה מורכב. וכאן אני רוצה לחזור לחלק הראשון ולנסות לאמת בין השניים. הייתי אומר שכשאנחנו משווים בין סיפור הלידה לסיפור הגדילה, מתבלט כאן ניגוד מאוד מעניין. בשני המקרים יש לנו איזשהו ניגוד או מאבק בין יעקב לבין עשיו, נכון? בחלק הראשון, מהו המאבק בין יעקב לבין עשיו? בבטן וביציאה. על מה מתבסס המאבק הזה? מה הנושא, כאילו, מה קובע, נאמר? הכוח. השלמות הפיזית, הבגרות הפיזית, נכון? זה מה שיקבע מיצר ראשון. כלומר, החלק הראשון בעצם קובע מי הוא הבכור על פי הטבע. ומי הוא הבכור על פי הטבע? מי יצר ראשון על פי הטבע? עשיו. למה? כי הוא עשוי. כי זה עשיו. ולכן קוראים לו, איך? עשיו, הוא עשוי, הוא גמור, הוא בוגר, הוא חזק. ויעקב, נפח כזה, נכון? לא במקרה הוא מגיע בסוף, כי הוא באמת קטן יותר, חלש יותר, פיזית. אז הייתי אומר שהחלק הראשון אומר לנו, מי הוא הבכור, מי הוא הראשון על פי הטבע? ומי הוא? מובהק, עשיו. המאבק הזה לא במקרה הוכרע על ידי עשיו. כי הוא חזק יותר. עכשיו נשווה את זה לחלק השני. מה קורה בחלק השני? יש לנו מאבק סמוי בין יעקב לבין עשיו. בגדלותם, בבגרותם. מי מנצח את המאבק כאן? יעקב. למה הוא מנצח? מוח זה אולי נדייק יותר. נדייק יותר. לא רק הרמומיות. נדייק יותר. מה הסיבה לכך שיעקב מנצח בחלק הזה? האפיון האישיותי, תפיסת העולם, כאן ועכשיו מול העתיד, יושב בבית מול איש שדה. כלומר, האפיונים הללו, הייתי אומר, בבחירה של כל אחד מהם, בדרך החיים של כל אחד מהם, מי גובר? יעקב. ולכן הוא מצליח לקחת את הבכורה בחזרה. טוב? אז אם אני מנסה רגע להתבונן לזה בצורה יותר מופשטת, יש לנו כאן ניגוד בין זכות הבכורה על פי הטבע, שזה בסוף בכורה, בכורה זה זכות טבעית, לבין בכורה שהיא קדימות במובן המוסרי, במובן של מי ראו יותר, וזה החלק השני. זה שני המאבקים. ובעצם, אם אני עוזב שנייה את כל האפיונים האחרים של צדיק ורשע, אני אומר, מה שהתורה בעצם אומרת לנו, יש כאן איזושהי טרגדיה, אם תרצו, או פרדוקס, שהתאומים האלה נוצר ביניהם איזשהו פיצול. מהו הפיצול? הפיצול בין שני המאפיינים של בכורה. פיצול בין הבכורה במובן של הקדימות הטבעית, שזה עשיו, לבין בכורה במובן של קדימות מוסרית, שבין תפיסת עולם אחראית יותר, בין ראיית עולם לטווח רחוק, בין מי שחושב על כאן ועכשיו, לבין מי שחושב על העתיד. זה הניגוד. ושני התאומים, כאילו כל אחד קיבל כאן משהו אחר. אז מי מנצח? תלוי במה. וזה השורש של כל הקונפליקט שנראה בהמשך. וזה קונפליקט אמיתי בין שני ההיבטים של הבכורה. ההיבט הטבעי וההיבט המוסר. ואני רוצה לסיים עכשיו ולומר שהניגוד הזה בא לידי ביטוי בכפל השימוש בלשון אדום בסיפור. אמרנו שהלשון אדום, כאפיון של עשיו, מופיע גם בחלק הראשון, והיצר הראשון אדמוני כולו כדר צייר, וגם בחלק השני. אבל באופן מעניין, בחלק הראשון קוראים לו לא אדום, אלא עשיו. ובחלק השני קוראים לו אדום. אגב, זה שמתם לב, זה מעניין שיש לו שני שמות בשני החלקים. למה עשיו נקרא בהתחלה עשיו ובסוף אדום, בחלק הראשון עשיו ובחלק השני אדום? בדיוק. למה קוראים לו עשיו? כי הוא הגמור על פי הטבע, הוא העשוי, הוא הבוגר על פי הטבע. כלומר, עשיו הוא השם שבזכותו עשיו מקבל את הבכורה. כי הוא ראוי לה, הוא הבוגר. לא במקרה הוא יוצא ראשון. שוב, אני מזכיר, מדובר כאן בתאומים, שיש כאן באמת מאבק צמוד, זה לא משהו מובהק. יש כאן מאבק אמיתי, ובכל זאת הוא הכריע את המאבק. עשיו עשוי. עם כל הכבוד לזה שהוא אדמוני, זה לא מעניין. מה מעניין? שהוא גמור, שהוא עשוי, שהוא בוגר, שהוא ראשון על פי הטבע. זה המאבק הראשון.
אבל במאבק השני הוא זוכה בשם חדש. מהו השם החדש שלו? לא אדום בגלל שהוא אדמוני, בגלל הלידה, אלא אדום בזכות מה? לא, בזכות. למה הוא נקרא אדום? בגלל מה שהוא אמר, בגלל מה שהוא עשה, בגלל מה שהשתקף מהדברים שלו. ומה השתקף מהדברים שלו? רעבתנות, ראייה של הכאן והעכשיו, הלעיתני נא... למה קוראים לו אגב? על משפט כזה קוראים לאדום, אבל סך הכל הוא אמר, תן לי לאכול מארוחת צהריים, על זה קוראים לו שם. התשובה היא שהביטוי האדום האדום הזה הוא משקף משהו עמוק. הוא משקף את הרעבתנות, את הכאן ועכשיו, את העדפת ההווה על פני חשיבה לטווח ארוך. על זה הוא הפסיד את הבחור. אז אפשר לומר אם כן, בסיכום, שהניגוד הוא לא רק בין טבע לבין מוסר, בין שני הצדדים של הבחורה, אלא הניגוד הזה משתקף בשני השמות. מצד עשיו, מצד הטבע, עשיו ראוי לזכות בבחורה, ומצד אדום הוא מפסיד את הבחורה. ושני הצדדים האלה ילוו אותנו גם להמשך הסיפור, לשיא שלו, וזה המאבק בפרק כ"ז, אבל לפני שנגיע לפרק כ"ז, יש לנו עוד פרק לצלוח, שעובר, שם בצד את יעקב ואת עשיו, וחוזר לאב, שאולי קצת התעלמנו ממנו, וזה יצחק, ועל זה נדבר בעזרת השם, בשיעור הבא. ערב טוב.